שלום לכולם. ואנחנו ניגש ישר להתחלה, הזמן רץ. ב-2 ביולי 1926 מתכנסים על גבעה ליד נס ציונה לאירוע מאוד מאוד גדול. עכשיו כשאני אומר 2 ביולי צריך להסתכל על זה בהסתייגות, וזה חלק מכל המידע שאנחנו אוספים על כפר אהרון כל הזמן. אם תמר הזכירה קודם את הקושי שלה למצוא תמונות, זה לא רק מציאת תמונות, זה מציאת מסמכים, זה עובדות סותרות שאנחנו לא תמיד מצליחים ליישב, וכך יש גם עם התאריך הזה, משום שה-2 ביולי 1926 זה יום שישי. ובכמה מקומות מצוין שהטקס היה אחר הצהריים. דבר שהוא לא הגיוני. ואתם תכף תראו שבמקום אחר, גם היום הזה הוא חף בתמוז, שאז מציינים את יום הרצל בתנועה הציונית, ובכמה מקומות נזכר העניין הזה, שזה בסמוך לחף בתמוז. זאת אומרת, אם זה בסמוך לחף בתמוז, אז זה לא ביום חף בתמוז. הנה, יש לנו כבר את הסתירה הראשונה, שיש רבות כמוה לאורך כל החקירה והדרישה והחיפוש אחר הקמתו של כפר אהרון. אז יש לנו את היום הזה שמתעצפים שם אנשים, ובמרכז, כמובן, השמחה, עומדים 8 אנשים בלבד בשלב הזה. אני אקרא אותם מהר. אברהם קורצ'יק, יעקב לרר, מיכאל לרר, אבינועם אוכברג, משה שילביץ', דוד ניימן, שהוא מגיע ממזכרת בתיה לנס ציונה, אליאב זייצוב ויהודה רבינוביץ', הבן של אלכסנדר זיסקין רבינוביץ', הסופר הידוע, שמתחתן עם בת נס ציונה. למה אני מדגיש את זה? כי כולם נס ציונים. כל 8 נס ציונים. ההדגשה הזאת היא על רקע העובדה שביישובים האחרים של בני בנימין אחר כך, מגיעים מכמה וכמה יישובים מרוחקים, לאו דווקא כשהם מגיעים להרצליה או כשהם מגיעים לנתניה, הם מגיעים ממרחק ולאו דווקא מיישובי הסביבה. לדבר הזה יש חשיבות, כפי שנראה בהמשך. ויש לנו תיאור של ילד בן 9, שמתעד את הרגע הזה בעיניים שלו, מה הוא רואה, והוא כותב: על הגבעה החולית החשופה התקבצו משפחות מייסדי הכפר ורבים מוותיקי נס ציונה ופועליה, אף תלמידי בית הספר העממי שעלו למקום במאורגן עם הוריהם. בשיאה של הגבעה, במה קטנה, מקושטת בדגלים, כשברגע צללית של פינות קירות בתים שרק החלו לצמוח מתוך היסודות. זאת אומרת, כשהאירוע הזה מתקיים, הוא מתאר שיש כבר בתים לא, שלא הושלמו, אלא בבנייה. על הבמה ניצב הנואם, איתמר בן אבי, והוא מתאר אותו בקומתו התמירה, מקסים ביופיו, ופיו חוצב להבות, ידיו האמונות מלוות את דבריו בתנועות דרמטיות, ורעמת שערו נע ענה וענה. ישבתי עם יתר חבריי על החול, קשוב ונרגש לדברים המרתקים, המעדדים על הגברות מסביב, הוא כבש... מה? הוא מתאר את זה, דרך אגב, הוא כתב לו רע גם בגיל צעיר, אבל הוא מתאר את זה יותר מאוחר. הוא מתאר את זה מזווית הראייה שלו ביותו ילד בן 9. זה מה שהוא ראה. יש כאן בעיה בגלל זה, ותכף אני אזכיר שוב את הבעיות שנוצרות עם התיעוד הזה שאנחנו מחפשים כל הזמן. הוא סיפר על אהרון אהרונסון שהכפר יישא את שמו, על מחתרת נילי והמלחמה, הגאולה ויישוב הארץ, אגודת בני מנימין של בני המושבות, על יסודה של כפר אהרון, ביתה הבחירה של נס ציונה. אני מדגיש את הדבר הזה, כי לעניין הזה יש חשיבות רבה גם בהמשך.
ואז, שבוע אחרי, לפי התאריכים שאנחנו יודעים, בשבעה ביולי 1926, מופיע בדואר היום כתבה גדולה, ודואר היום הוא כנראה היחיד שמספר על זה מכל העיתונים, שזה שוב מבליט את המאבקים שהתחוללו אז ביישוב בין התנועות המיישבות, והמאמר הזה מביא מפרט במדויק מי עלה, מי בא, מי דיבר ועל מה דיברו, אבל תראו את הסימון בצהוב, כולם מזכירים את אהרון אהרונסון. היישוב בא בעצם להנציח את זכרו של אהרון אהרונסון, ולכן הוא נקרא כפר אהרון, ובמוקד הברכות של כולם והדיבורים של כולם, אהרון אהרונסון, פועלו, מה הוא תרם, מה הוא עשה וכדומה. ודרך אגב, השמונה האלה בעצם מהבחינה הזאת של אגודת בני בנימין, הם מממשים בדיוק את החזון של האגודה, שאומר בני הדור השני במושבות, ימצאו לעצמם במקומות האלה את ביתם, את אדמותיהם, את המשקים שלהם, וכך זה קורה. אבל יש לנו עוד דבר שכדאי לציין פה, בדגש, אני אקרב את זה קצת, כי גם אני צריך לקרוא מהאותיות הקטנות. כפי שאתם רואים פה, קשה לראות. בכל אופן, מדגישים את העובדה של ההתיישבות הזאת של בני המושבות, מזכירים גם את מרי פלז, כמובן, מזכירים את הבנק, ואנחנו יודעים שמכרו לכל אחד מהמתיישבים את המניות של הבנק במקום הזה. על זה מדברים, זה הנושא. על הבמה יושבים אלכסנדר אהרונסון, ואנחנו יודעים 1926, כרגע שמענו ש-1924 כבר היה המחלוקת. ואז אני מסתמך קצת על הדברים שחווה הפנתה אותי אליהם היום, קצת רכילות, אם צריך. כן, זה יוצא מצוין. יש ילדים, אני מסתכל, זה בסדר, כולם בגיל שיכולים לשמוע. אנחנו שומעים על המחלוקות, אנחנו שומעים על המחלוקות שיש מבחינה אידיאולוגית בין אהרון אהרונסון לאיתמר בן אבי, בין המחלוקות ויצמן, ברנדייס, והיא מפנה את תשומת ליבי למכתב מאוד מעניין, שכותב איתמר בן אבי לאהרון אהרונסון בארצות הברית, לאלכסנדר אהרונסון, אחרי שאלכסנדר אהרונסון סוחב אותו לבילוי בבית זונות. כן, מבלה איתו, כן, לוקח אותו. הוא מגיע למלון והוא מספר איך הוא נופל כמעט באפס כוחות, הוא נדם, אני לא יודע ממה הוא נופל באפס כוחות, אם רק מההליכה, אבל הוא נדם מכל העניין הזה, והוא מוציא לו מכתב, שאם שמענו קודם מכתב מסודר אידיאולוגי, שאומר על הבסיס הזה, על הרקע הזה, אנחנו מנתקים את היחסים שלנו, הוא גם אומר לו, יש שם בוויכוח ביניהם, שזה דבר מדהים, אלכסנדר אהרונסון אומר, שמע, יש כספים, יש המון כסף, מרי פלז נותנת כסף, למה שלא, אנחנו נממש את זה, את החזון וזה, אבל תדע לך, יש הרבה כסף. זאת אומרת, הוא שומע ממנו דברים שהוא לא יכול היה לעלות על הדעת קודם, וכאן כנראה מופיע הקרע הגדול ביניהם, אבל עובדה, ב-1926 הוא יושב על הבמה, הם מזמינים אותו, כמובן זה בתוקף העובדה שזה נקרא כפר אהרון, והם נותנים כבוד למשפחה, כי הם מזמינים גם את אפרים פישל אהרונסון, שישב איתם על הבמה, ורשימת המרצים, חברים, אם זה התוכנית האמנותית של אותו יום, אני לא יודע איך ילד בן 9 שרד אותה, אבל היו שם המברכים עובד בן עמי, שמואל אוסטינשקי מהתאחדות העיקרים, למד שמואלי מקהילת בני ציון שכבר הזכירו אותה ואת הקשר למרי פלז ולנתן שטראוס, ונציג חברת פיקה, ומשה אפרטי שהוא הרב של נס ציונה, ועוד שניים מזיכרון יעקב שמדברים, ועוד
שלושה מנס ציונה ונציג המתיישבים. חברים, אתם שמעתם פה רק שש הרצאות. אז תבינו מה קרה שם באותו יום, והרשימה הזאת ארוכה, ואז מגיע טקס הנחת אבן הפינה, ומי מוזמן? מוזמנת אישה זקנה בת 105. בת 105 אז. כן, פייגל לרר, אשתו של ראובן לרר מייסד נס ציונה. כן, עיינה, ועוד איש אחד זקן, הבא אחריה, אפרים פישל ארונסון, הוא אז בן 80. והוא הצעיר ביניהם, הוא ינוקה ביחס אליה, היא חיה עוד, היא ממשיכה עוד 11 שנים, נדמה לי, לחיות עוד אחרי הנחת אבן הפינה הזאת, במיטב כוחה אפשר לומר. ואז אנחנו מקבלים מעדויות, אין לנו הרבה עדויות, אבל דוד ניימן, מבין שמונת המתיישבים, הוא כותב את ספרו האישי בעצם, ולכן חלק מהתיעוד הוא תיעוד חסר, כי הוא מספר על חוויותיו האישיות, הוא מספר על המשפחה וכדומה, אבל הוא כותב, ואנחנו דיברנו על מחלוקות, או על סתירות, אז קודם כל צריך לשים לב, בכתבה הזאת שאנחנו ראינו, בכתבה הזאת שמופיע בדואר היום, יש רשימת כל המברכים, כל אלה שהראיתי את תמונותיהם על הבמה. מי שלא נזכר פה, זה איתמר בן אבי, בעיתון שלו. שמו לא נזכר. והנה הילד שזוכר את הזיכרונות מגיל 9, מציין כי הרושם האז ביותר שלו היה מאיתמר בן אבי, והוא לא נזכר בין המברכים. האם זה משום שהוא בעצם לא דיבר שם, או אני מעריך שכן, אבל הוא בחר לא לציין את שמו בעיתון שלו, שזה נראה מאוד מוזר על הרקע הזה, אין לנו הסבר, אין הסבר לעניין הזה. הוא העורך. כן, הוא עדיין העורך. הוא עוד לא התפטר, הוא העורך, וזה הכל בהשראתו, כל הזה. סביר להניח שהוא היה שם, סביר להניח שהוא דיבר, אבל אנחנו לא מוצאים שהוא עצמו נותנת, הוא מתאר, יש שם תיאור עצום של דברי בן עמי, כן? של עובד בן עמי. תיאור מפורט לגמרי של מה שהוא אומר, אבל לא של הדברים שלו. אז כותב ניימן הזה, ושוב יש לנו בית על ראש גבעה, ממנה הנחה משקיף על נס ציונה ממזרח, ראשון לציון מצפון, על הים ממערב, על רחובות, כל הארץ פורסה לפניך, והוא כותב, בנינו גם רפת, לול ושובח, כי בלעדיהם פשוט אי אפשר. זאת אומרת, אנחנו רואים שהמשק הזה הוא משק מעורב, כן? כי אתם תכף, כי בעצם הם עולים בשביל הפרדסנות. זה הסיפור הרי של כל התקופה הזאת, וכבר שמענו על זה. הם עולים כי האזור הוא מתאים לעניין הזה, ויש פרדסים. אבל להם יש גם רפת לול ושובח, וזה גם להרבה אחרים. הם שמונה בסך הכל. ומי דמה לנו כאשר בט"ו בשבט תרפ"ו 1926, נכנסנו לדור בביתנו, והשמחה הייתה שמחת רבים. בשעה שהדלקנו בערב את המנורה בבית, עמדו ברחוב בנס ציונה, וחיכו לראות את האור הראשון נדלק בכפר הארון. אות להולדת הבת הבחירה של המושבה הוותיקה. אני מדגיש את הקטע הזה, נס ציונה כפר הארון, הוא משמעותי ביותר למה שקרה בהמשך לכפר הארון. אבל תראו שוב איזה סתירה. 1926, ט"ו בשבט זה ינואר. אנחנו מדברים שביולי הייתה האירוע. לא, אז כאילו הבית עמד קודם. האור נדלק קודם. זאת אומרת, היו כבר כנראה בתים שנבנו קודם לעלייה על הקרקע, לטקס העלייה על הקרקע, והטקס נערך רק חצי שנה אחר כך, כאשר עוד לא כולם השלימו את בניית בתיהם, וכל התהליך הזה הוא די מוזר, כי כפי שתראו גם בהמשך. איפה יושבת כפר הארון? במפה אתם רואים, כפר הארון נתון בתווך בין רחובות לנס ציונה, מרחק הליכה ברגל לכל אחד מהמקומות האלה. היישובים האחרים הכחולים שאנחנו רואים, העבריים, טירת שלום עדיין לא קיימת, בית עובד לא קיימים, אלה יישובי האלף והתיישבות האלף. האדומים זה שני כפרים ערביים
שנמצאים בסמוך קובבה, שיש לזה משמעות. גם ודי אל חנין, כאן מה שאנחנו רואים זה סרפן דל חרג, גם ודי אל חנין עדיין קיימת, הכפר הערבי. זאת אומרת, יש לזה משמעות גם בהמשך. האדמות, כפר אהרון יושבת על רכס הקורקר, שעליה יושבת גם נס ציונה, ממש על הרכס. האדמות שניתנו לתושבים, אדמות פוריות ביותר, טובות מאוד, חלקן בחלק גדול מהן עד היום שייכות לחקלאים שמגדלים עליהם כל מיני גידולים, פחות פרדסים, אין כמעט כבר פרדסים שם, אבל אז הם מוקפים בפרדסים, פרדסים של העיקרים מנס ציונה. והם מקבלים בערך קרוב ל-500 דונם, בערך, זה מה שהם מקבלים במקום הזה. ואז יש לנו תיאורים שלאן הם התקדמו. מסתבר שנרכשה אדמת המושב, חפרו שתי בארות, התיאור הוא של משה סמילנסקי, חפרו שתי בארות, מכוני מים, בכל העבודות האלה השתתפו המתיישבים בעצמם, ואז נחלקה האדמה בין לחלקות בנות 15 דונם וגם 23 דונם לפי טיב האדמה, ויש כאן ציון שהוא מציין בין השאר 8 הבתים הראשונים במושב נבנו בהלוואה של הגברת פלז באמריקה, שהתייחסה בחיבה לאגודת בני בנימין, היא הלוותה לכל מתיישב 250 לירות ארץ ישראליות. הם, כפי שאמרתי, נקנו 500 דונם לפרדסים, הם הכניסו בעצמם כ-3,500 לירות כל מתיישב, הם קיבלו הלוואות, היה להם מספיק כסף, והם בנו 12 בתים לפי העדות שיש לנו בעיתון דבר, שכותב גם כן לפני 3 שנים, הוא כותב את זה באוגוסט 28, הוא כותב לפני 3 שנים, אבל זה היה רק שנתיים. יש כאן הרבה אי דיוקים והרבה אי הבנות למה התאריכים כל כך סותרים, אבל מציינים שם שנבנו רק 12 בתים. 8 מתיישבים, 12 בתים, אבל היו 24 מתיישבים שקיבלו שם חלקות. זאת אומרת ש12 בתים נבנו, 8 מתיישבים, כל השאר גרים בנס ציונה, וגם הפועלים שלהם מגיעים מנס ציונה, ואז מוצאים עצמם אנשי כפר אהרון בתוך המחלוקת הגדולה הזאת של הגופים המתיישבים בין בני בנימין וההתיישבות הסוציאליסטית, ויוצא איתמר בן אבי במאמר מאוד מאוד גדול, אתם רואים על פני העמוד הראשי בדואר היום, אני יוצאתי רק קטע אחד קטן, קחו נא את נס ציונה בשפלה ואת מוצא בערים, ומצאתם כי שתיהן גם יחד שייכות היום לאחים מאושרים שבכפרי העברים אשר לארץ האבות. בקרונה את הרצליה ואת כפר אהרון מיסודם של בני בנימין, ומצאתם גם בהם גרעין חי וברי ליישוב בטוח ופורח, מפני שלא בתקציבים החלו מתאיהם המעורבים ולא לתקציבים יישאו את נפשם לעולמים. ביום שתחדל אין חרוד כנעלה לחותה סוף סוף, ביום שתועיל קריית ענב גם היא להשתחרר מחרפת התקציב ותהיינה על ידי כך למופת לאחיותיהן בעתיד, תבקיע תחילת הגאולה לארץ ישראל החקלאית. מה הוא אומר? אל תיקחו כסף כאילו ליישובים האלה, אלה שמקבלים תקציבים לא יקומו, קחו את כפר אהרון, לא מקבלים תקציבים. האם זה נכון? עכשיו, הוא כותב את זה בעיצומו של הקונגרס ה-15 בבאזל, והוא מפנה את החיצים לשם. ואז התשובה מגיעה 5 שנים אחר כך, שמלמדת שקרה דבר אחר לגמרי. יוצא אדם בן שהשתייך לבני בנימין בשם דוד אורוויץ. אני חשבתי שדוד אורוויץ זה אולי דודו, אבל דוד אורוויץ הזה עלה לשומר, עם השומר הצעיר, הגיע למקומות אחרים לגמרי. היה דוד אורוויץ שנולד בראש פינה, הגיע לשכונת בני בנימין בהרצליה, והוא בראש פינה, הוא היה מפעילי בני בנימין, עמד בראש צעירי בני בנימין בגליל, ואחר כך עובר להרצליה, וב-33 הוא מוציא ספרון בין 33 עמודים, והוא כותב לזה מכתב חוזר לחברי הסתדרות החקלאים, ככה הוא קורא, הצעירים בני בנימין בארץ ישראל. ובמכתב הזה הוא
יוצא בשצף קצף נגד אגודת בני בנימין. בעיתון דבר אני מוצא איך הם מתים על זה כשלל. ואז הם כותבים, כפר הארון ליד נס ציונה הוא פרי ביקורים לפעולת ההתיישבות של בני בנימין. און לאומי רב הושקע ביסודו, אם בדרך עקיפין על ידי נדבה, נדבת מרת פלז ושאר תרומות ונדבות, ביטויים שאינם מחובבים על פרדסנים, אך נראה שהם הכרחיים גם בהתיישבות של בני העיקרים. מסתבר שככה, עכשיו עוד דבר הוא מציין, שהרי כאן בספרון כתוב, המתיישבים התרחקו מהסתדרותנו. ומסתבר שבכפר הארון זה היה מאוד בולט. הם מוצאים את עצמם בעוד מחלוקת על העבודה העברית, כי בנס ציונה מסביב יושבים גרעיני הכשרה של קיבוצים, גבעת הקיבוצים אם תרצו, מכון הילון של היום, גבעת מיכאל בתוך נס ציונה, ואז מסתבר יוצא בשצף קצף נגד העבודה הערבית בנס ציונה, שהלשכה מחלקת לערבים, אדם בשם אורנשטיין מהשומר הצעיר, זהו מרדכי אורן המפורסם שישב אחר כך במשפטי סלנסקי פראג, אתם זוכרים? והוא יוצא בשצף קצף, הוא דרך אגב ממריד את החבר'ה שם, ויש, הופכים שולחנות בלשכה, לוקחים אותם למשטרה, הם יושבים שבוע במשטרה, אבל מסתבר שבמאבק הזה מן השומר הצעיר למפאי, יוצאים אנשי מפאי במחאה על זה שהוא טוען שהשומר הצעיר מוביל בנושא הזה, והוא מסביר להם, הם מסבירים, אנשי מפאי, גורדוניה, שיושבים בכפר הארון, מסתבר שבכפר הארון ישב גרעין גורדוניה, יש מחלוקת עם זה אלה שהקימו את חולדה או את מסדה, והם יושבים ליד המגדל הזה שאתם רואים פה שהוא שרד עד היום, הוא עומד שם במקום הזה, אנחנו רואים בעיתון ביידיש הוכחה שהם ישבו שם, אני לא אתעכב על זה כי אנחנו נרוץ הלאה. אני רק אציין ככה בראשי פרקים, הם רוצים לגדול, אבל הם לא גדלים. ואז בשנת 32, יש, האדמות שנקנו שם הם בסדר גודל של 1,500 דונם, הם יושבים על פחות מ-500. אפשר ליישב עליהם, מיישבי עליהם את התימנים שמכירים את טירת שלום. תראו, מיישבים עליהם את טירת שלום, והם לא במרחק, לא גדול מכפר ארון, הם רוצים לגדול, ובכל זאת עולה השאלה, למה הם לא גדלים עם התימנים האלה שישבו? אז שוב תזכרו את המאבק בין עיקרים לפועלים, התימנים הם הפועלים, הם בני העיקרים, הם לא מעוניינים בעניין הזה. בשנות האירועים קורה אצלם איזה אירוע מאוד מעניין, שהם נותנים מקום בבית, אחד הבתים הפנויים, לזוג שמגיע לשם, ומסתבר שהזוג הזה, כעבור זמן קצר מאוד, מגיעים לשם המשטרה הבולשת הבריטית, כי מסתבר שמשם יוצאים המבצעים מהבית הזה לפיצוץ הרכבות של החיילים על יד רחובות, כן? במקום הזה, זה המקום. עכשיו הם רוצים לגדול, ותראו את התמונה הזאת, זה דרך אגב בית ששרד, אם קודם הוזכר, תמר הזכירה מה נשאר, גם אני הלכתי דרך אגב, בגלל שלא היה חומר, הלכתי לצלם. הבית הזה נשארו עוד איזה שלושה בתים, כי כל השאר, חמישה בערך, כל השאר הפכו להיות, האזור הזה, זה הווילות הכי מפוארות של נס ציונה כיום. נציין רק שדוד נעימן מציין שהוא רוצה לגדול והוא מבקש כסף. הוא רץ להתאחדות העיקרים, הלוך וחזור, ואז כשהם לא נותנים לו, הוא הולך אל המרכז החקלאי. הם התנתקו כבר, כן? הוא הולך אל המרכז אחר, גם שם הוא לא מצליח. בסופו של דבר, ב-1950, הם מקבלים את הגידול במקום, הם מגיעים לעוד 50 משפחות של יוצאי בולגריה, אבל זה רק ב-1950, והם מקימים שם מרחיבים. אז אני, וב-1950, מה? משהו כזה, כן? עכשיו, ב-1950 הם גם הופכים להיות חלק מנס ציונה. ואז עולה השאלה, איך זה נתניה הצליחה? הרצליה צמחה והפכה להיות, אנחנו רואים את אבן יהודה, מה קרה שכפר הארון לא הצליח להיות כזה? שלושה דברים. כפר הארון נשאר מחובר בטבורו לנס ציונה, מיום היוולדו ועד היום.
הכפר כלל 24 נחלות, שבהם נבנו רק 12 בתים, מתוכם רק 8 בתים התגוררו בהם. זאת אומרת, חלק מהנחלות, הם גרו בנס ציונה ואיבדו את הנחלות. התרופפו את הקשר עם אגודת בני בנימין, כפי שתואר במכתב החוזר לבני בנימין, וכפר אהרון נפל בתווך בין הגופים המתיישבים, בני בנימין והתאחדות העיקרים מכאן, קקל והמרכז החקלאי משם. הכביש. תודה רבה רבה לדני על באמת מקום שמעטים